מיד במשהו טוב נכיר אדם שלמרות היותו משותק בכל גופו, מצליח לצייר ציורים מדהימים. מיד. בוקר טוב לכם, היום במשהו טוב ננסה להבין כיצד מחליטים האם הילד בשל לעלות לכיתה א' או שהוא צריך להישאר לעוד שנה בגן. נלמד ביחד מהי כתיבה אינטואיטיבית ומה היא אומרת עלינו כאנשים. נעזור לכולנו בחיזוק הקשר עם הפלוס בחשבון הבנק ונשמע מה מביא רופא עיניים לנסוע עד גרוזיה ולעשות פשוט משהו טוב. במקום בו נפגשים אמונה וכוח רצון עם מגבלות פיזיות, אם רק נאמין, מנצחים כוח הרצון והרוח ובגדול. וכדי לתת הוכחה נוספת לכך יושב לצידי רונן ארגלזי, שמשותק בארבע גפיו ולמרות הכל מצליח לצייר ציורים מדהימים. קודם כל תודה שבאת. בבקשה, הכל הלב. והכל בעזרת הפה. פה וכוח הרצון. כמו שאמרנו, אני אקח אותך קצת אחורה. היום אתה בן 39, נכון? בגיל 17, ילד פעיל, כמו רוב הנוער, מופרע. יוצא, מבלה, שחקן כדורגל לקבוצה. ובשנייה אחת החיים משתנים מהקצה לקצה. מה היה? מה קרה? גיל 16, כמו כל החברים בשכונה, קונים אופנועים. ואז שנה שלמה רוכב על אופנוע. לקראת גיל 17, כשרציתי למכור את האופנוע, סיימתי את הלימודים, נפגשנו בדולפינריום, החברים שלי ואני. ואז הכל היה נחמד, יום סגרירי בחורף. ואז החלטתי שאני קופץ לעשות איזה סיבוב על האופנוע, הדלקתי אותו, התחלתי לרכב עליו. אולי אחרי 15 מטר מהמקום שישבנו, על מהירות של 10 קמ"ש, החלקתי מהאופנוע. 10 קמ"ש. 10 קמ"ש. ופשוט כשנפלתי, קיבלתי מכה מאוד חזקה בצוואר, וזה גרם לשיתוק מיידי של 4 הגפיים. ומשם בעצם, בחוסר ריכוז של שנייה אחת בכביש, החיים שלי משתנים מהקצה לקצה. מה, אתה מתעורר בבית החולים למשמע הבשורה? כן, מגיע לבית חולים. בהתחלה באיכילוב, מצב מאוד קשה. אחרי שעיצבו את המצב שלי באיכילוב, עברתי לשיקום בתל השומר. בתל השומר ראיתי חבר'ה שיושבים על כיסאות גלגלים, ואז הבנתי פחות או יותר שגם אני הולך להיות אחד מהאנשים האלה שהולכים לשבת על כיסא גלגלים לכל החיים. מה ההבנה הזו עושה לך? זה מאוד קשה, מילד פעיל שיוצא, מבלה, מטייל. פתאום למצוא את עצמי יושב על כיסא גלגלים כשכל החברים יוצאים ומתגייסים לצבא ואחרי זה עם הטיולים לחוץ לארץ. זה לא קל לקבל את זה. אבל לשמחתי הרבה, יש לי משפחה חמה ותומכת וחברים טובים שעטפו אותי בחום גדול ואהבה רבה. ואמרתי לעצמי שאני לא מוותר ואני מסתכל ישר על חצי הכוס המלאה. ביג טיים עשית את זה, ואתה עדיין עושה את זה. כן. ובעצם התחברת לאהבה עתיקה, אבל שלא עשית. סיפרת לי ככה, מקודם שוחחנו, אמרת לי, לצייר תמיד רציתי, אבל הייתי עסוק בכדורגל. תמיד ידעתי שאני יודע ורוצה, אבל אף פעם לא ציירתי. ואז, לצערי, כאילו בהפוכה הגיעה לי הזדמנות, בעקבות חבר שראיתי שהוא מצייר. במקרה. שהוא מצייר ביד, כמובן, כן, רגיל. ואני הדלקתי לציורים ואמרתי בעצם, אם הוא כן, למה אני לא? ממש ככה באותו יום קנינו צבעים ומכחולים וכל מה שצריך. אז מגיעים הביתה, שמים את כל הדברים על השולחן, ובעצם איך אני מצייר. אז באופן ככה ספונטני ביקשתי ממנו שאני אחליט את המכחול בפה, והתחלתי לצייר בעזרת הפה. ובציור ראשון אני מנסה לחשוב, אם אתה מנסה לצייר, נגיד, מסתכלת על הטוקים המדהימים האלה, בטח לקח לך. המוח מצליח לצייר דרך הפה דברים שרוצים, או שבהתחלה אין קשר בין הפקודה שהמוח נותן לתוצאה שיוצאת על הקנבס? בהתחלה כמובן שרוצים שזה יצא הכי יפה שבעולם, אבל יוצא כל מיני קשקושים ודברים כמו ילד בכיתה א', אבל מהר מאוד ראיתי שנפתח בפני עולם חדש. עולם שבו אני יכול להביע את מה שאני רוצה ומה שאני מרגיש. והחלטתי ככה בין רגע שזה מה שאני רוצה לעשות עוד ועוד ועוד ועוד. והתחלתי לצייר כל יום, ובמקרה שמע את הסיפור שלי ככה עיתונאי, הייתה לכתבה בעיתון. הכותרת של הכתבה הייתה גם לומד גרפיקה, למדתי בעבר גם גרפיקה, וגם מצייר בעזרת הפה.
ואת הכתבה הזו ראו ארגון אומני הציור של הפה והרגל, והם יצרו איתי קשר ושלחו אליי את מיקי, שהיא נציגה של הארגון, והיא סיפרה לי על הארגון הזה, שזה ארגון בינלאומי שקיים בכל העולם. דרך הפה וכף הרגל, נכון? ארגון הציירים של הפה והרגל, שחברים בו 700 ציירים מ-60 מדינות, ואם אני רוצה להתקבל לארגון אני חייב להגיע לרמת ציורים טובה. זה הדליק לי את הפיוזים ואמרתי... אתגר שאני אעמוד בו. חייב לעמוד בו. באמת התחלתי לצייר עוד ועוד ועוד, ועד שהגעתי לרמת ציורים טובה, הציורים שלי אכן נשלחו לחוץ לארץ, וקיבלתי תשובה תוך מספר חודשים שהתקבלתי לארגון הזה. אני יכולה לגמרי להבין איך הציורים שלך מדהימים, ואני מסתכלת למשל כאן על הציור, הנה המצלמה תוכל לעשות עליו קלוז-אפ, זה מדהים אותי, איך עם מכחול בפה אפשר להגיע לכאלה פרטי פרטים, כמה זמן אתה צריך לעבוד, איך זה אפשרי בכלל? כל ציור, קודם כל האגרות האלה שאת רואה, אלה אגרות שהארגון שלנו, ארגון אומני הציור של הפה והרגל, בארץ שולח לאנשים באקראי, בדואר, וגם אגרות, גם יומנים, גם לוחות שנה, כל מיני מוצרים למיניהם, שהמטרה היא שאנשים תורמים לארגון, וזה הולך לכל צייר וצייר. לא למטרת רווח, למטרת זה שהציירים יקנו בדים ומכחולים. וימשיכו את הדבר הכי טוב שעושה. הדבר הכי כיף שעושה להם הבוקר. ואם נמשיך למה שדיברנו מקודם, בארץ יש כ-14 ציירים, כשחלקם יושבים על כיסאות גלגלים עקב תאונות דרכים, וחלקם עקב תאונות שונות ומשונות. וזה כיף גדול להיות חבר בארגון הזה. זה כיף גדול, והציורים שלך באמת מדהימים. יש לך איזה קו מנחה, איזה משהו משותף בין כל הציורים? כן, מה שמנחה אותי... חוץ מהצבעוניות המדהימה, שזה מה שאני יכולה לראות. לקחת לי את המילים מהפה, עובדה שרואים את זה. לגמרי. אז אני מצייר בצבעים מאוד מאוד עזים, מאוד חזקים. שמחים. שמחים. זה צד שקיים בך או זה צד שהיית רוצה? קיים בי. אם לא היה קיים בי, אז לא הייתי מוציא את זה החוצה. נכון. צייר מוציא את מה שיש לו בפנים. וזה מה שיש בי, זה מה שאני מוציא. חוץ מהציורים שלך, אתה גם עושה עוד עבודת קודש, ואתה נפגש עם בני נוער ומספר את סיפור חייך על אותו אופנוע שבעצם לקח לך את היכולת הפיזית, אם כי לא עד הסוף. כן. כל יום אני בעצם מגיע לבית ספר אחר בארץ, ממש מהצפון עד הדרום, אילת, נהריה, קריית ביאליק ותל אביב כמובן, באזור, כל האזור שאני גר בו. אני מגיע ואני מדבר עם התלמידים, אני מספר להם את הסיפור שלי, מה קרה לי, איך קרה לי, מחוסר ריכוז של שנייה אחת בכביש, שהם יכולים לאבד את החיים שלהם. ובעצם הם מאבדים לא רק את החיים שלהם, גם כל המשפחה נפגעת, אחים, אחיות, הורים. ושווה לקחת את החיים בידיים, שווה להם לקחת אחריות על החיים שלהם. סליחה. כי סך הכל גיל 16. הם לא יודעים עד כמה בשנייה אחת הם יכולים לאבד את החיים. מאיפה הכוח, רונן? לקום, לצייר, ללכת לבתי ספר, להעביר את המסר הזה של חייך. זה... אתה יודע, יש אנשים שבמצב הזה היו נכנסים או לדיכאון, לאיזושהי תרדמת נפשית, ואומרים, אוקיי, נפל עליי. כל התחלה היא קשה. אבל לשמחתי הרבה, בהתחלה חברים עטפו אותי בהמון חום ואהבה, וחברים ואחים ואחיות. וזה בעצם מה שנתן לי את הפוש להמשיך הלאה. מבחינתי תמיד הייתי ילד אופטימי, שלוקח את החיים בקלות. הסתכלתי ממש מהר מאוד על חצי הכוס המלאה, ולא נתתי לעצמי לשקוע בכל מיני מחשבות, עם זה שכמו שאמרת שהפציעה היא מאוד קשה. אבל לקחתי את החיים בידיים, וכיום אני, כמו שאמרת, מצייר, ומגיע לתלמידים בבתי ספר. ופעיל לגמרי. פעיל לגמרי. אני נוהג, אני יוצא, אני מטייל, אני נוסע לחו"ל, אני עושה הרבה דברים. אז אני... קודם כל, אתה השראה גם לבריאים פיזית מבינינו, אני חייבת לומר לך. ואני יודעת שהציור הזה, הוא נראה לי קצת שונה מאחרים, ולכן אני בוחרת אותו. לשאול מה הוא מסגל עבורך. זה בעצם חלק הארגון, הוא מוציא גם רפרודוקציות, צילומים של ציורים, שהם גם נמכרים כמו האגרות והלוחות שנה והכל. והציור הזה, מסגרתי אותו כדי להביא לך אותו מתנה אישית ממני. לי? כן. בגלל זה ביקשת ממני לשאול? אהה. וואו, תודה רבה, רונן. כן, שתתלי אותו ככה בבית.
אני אתלה אותו מכל באהבה. הלב. תודה רבה רבה על זה שבאת, ועל זה להמשך החיים. בעצם, כמו שאמרתי לך, אני אדם מאוד אופטימי. ההמשכיות שלי בחיים זה להמשיך ליצור, לבוא ולתת באהבה לתלמידים את כל מה שאני יכול, ואם אני יכול להציל עוד תלמיד אחד בחיים, זה עושה עבורי הכל. אני גם מתחיל עכשיו לנסות לצייר על קירות או בבתים, יש לי מטרה, יש מקום שנקרא צוציקף, שאני הולך לצייר עליו, על הקירות שם בעזרת הפה, מקום של משחקייה של ילדים. ובעזרת השם גם אולי להקים משפחה וילדים. אמן, אמן ואמן. השראה, רונן, רק הצלחה, אני אגיד לך, ושוב, אלפי תודות שבאת אלינו. תודה שהזמנת אותי. תודה רבה לך. החיים, החיים.